בשנת מות המלך עוזיהו, ואראה את אדוני, יושב על כיסא רם ונישא, ושולב מלאים את האחד. שרפים עומדים ממעלו שש כנפיים, שש כנפיים לאחד. בשתיים יכסה פניו, ובשתיים יכסה רגליו, ובשתיים יעופף. וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, קדוש. קדוש אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. וינועו אמות הסיפים מכל הקורא, והבית מלא עשי. נדמתי כי איש טמא שפתיים אנוכי ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב כי את המלך אדוני צבעות ראו עיניי. ואומר אוי לי כי נדמתי כי איש טמא שפתיים אנוכי, ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב, כי את המלך אדוני צבעות ראו עיניי, ויעפליי, אחד מן השרפים ובידו רצפה. במלקחיים לקח מעל המזבח. ויגע על פי, ויאמר הנה נגע זה על שפתיך ושר עוונך וחטאתיך תכופר. ואשמר את כל אדוני אומר, את מי אשלח ומי ילך אלינו, ואומר, הנני שלחני. ויאמר, לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע ואל תבינו, וראו ראו ואל תדעו. השמן לב העם הזה, ואוזניו אכבד בעיניו השע, ונראה בעיניו, ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין, ושב ורפא לו. ואומר, עד מתי, אדוני, ויום... עד אשר ימשהו ערים מעין יושב, ובתים מעין אדם, ואדמה תשעה שממה. וריחק אדוני את האדם, ורבה עזובה בקרב הארץ, ועוד באה ושבה והייתה לבער כאלה וכאלון אשר בשלכת מצבת בם זרע קודש מצבתה. גועלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל